חושב וסיפורים נוספים. היוצרת ניצן ברנשטיין תצטרף אליהם לשני שירים. הצ'לנית אילי צ'סטר תלווה אותה בצ'לו. לאחר מכן תוכלו לרכוש את הספר במחיר עלות עם חתימת הסופר. מתי שמואלו הוא משורר ואיך נסות לספרייה העברית? ותכף עניתי. משורר, סופר, פעיל חברתי ופוליטי, עורך ופובליציסט ישראלי. הוא נמנה עם מייסדי איגוד המשוררים, והוא חבר בתנועת גרילה התרבות, המחברת בין פעילות תרבותית לבין מאבקי זכויות אדם. ואני מקווה שתרחיב על זה קצת בהמשך. לבקשתו של מתי החלטנו לא לגבות דמי כניסה הפעם. עם זאת, אחת המטרות של האירועים שאני מארגנת היא לתמוך בספרייה העברית שאין לה עדיין תקציב. כרגע ישנם 7 ארגזי ספרים שמחכים בישראל.